מתחיל הקיץ, רגעים למנות. אני פה בקמפוס עם כל הציפורי הטריסטרם, או שלא קוראים להם, טריסטרמית. ידעתם שבאיזה 1800 היה איזה אחד שקראו לו טריסטרם. הוא טייל בארץ, ובאזור ים המלח הוא ראה את הציפור הזאת שקוראים לה טריסטרם, ומאז קוראים לה טריסטרמית, עוד שמו. הידעתם? כזה כדבר הזה, כדבר כדלקמן, כדבר הזה. אני אומר לעצמי, אנשים פונים אליי. איי, שמעו, התשעה באב הזה היה באמת, אנחנו נקרא ירידה לצורך עלייה. היה כמה שבועות, קצת השתחרר עכשיו. השתחרר המזג. זה אני אומר, יהיה. שמעו בדיחה. או ויהיה הלכו לים. או טבע. מי נשאר? יהיה. אחת הבדיחות, קפה בצהריים, שותה קפה בקמפוס, עשיתי איזה הפסקה פה מהספרים. אני שואל את עצמי, אתם יודעים מה נסגר בסוף עם הרב-קו? כל הסיפור הראשיים, הפקח. לא נסגר שום דבר, אני פשוט עשיתי רב-קו. אני רוצה להגיד לכם שמה שעשיתי רב-קו בעיר, א', פשוט עולה לאוטובוס, שם את הכרטיס, שלום על ישראל. יש פה באוניברסיטה מין מקום כזה שאתה מתחן, לא יודע איך קוראים למכונה הזאת שאתה ממלא את זה. מתחן. אתה בא, שם את הכרטיס, טוען אותו ב-30-50 שקל, וזהו, מה שבא האוטובוס, אתה לא צריך מזומן ולא צריך נעליים, פשוט עולה, ושבת שלום. או שבת שלום, מבחינת שבת שלום, כי הרי אין תחבורה ציבורית בישראל בשבת. אולי יש פה נתקים של האינטרנט. נתקים של האינטרנט בעצונה השמש. יפה הדקלים, העיני היה פה. דקלים, עצי זית. מה שנקרא, סיפרתי לכם על הערוץ יוטיוב. ג'ומברס בלוז בערוץ יוטיוב הזה, למרות שישראלים פחות בקטע של יוטיוב ויותר חול, אבל בכל אופן אם יש פה איזה ישראלי שבא לו לשמוע אותי מנגן, אז יש ערוץ יוטיוב שקוראים לו ג'ומברס בלוז, הבלוז של ג'ומבר. חשבתי אולי בכלל לשנות לזה את השם, אולי בלוז זה לא רק מה שאני עושה, אבל בכל אופן כרגע זה השם שלו. לא, בטח אני אפרסם את זה עוד פעם בכל מיני מקומות. מה שיקרה? תעשו חיים! אוהה.